חבר'ה, אז מנצ'יז כאן, והיום אני בסורווייבל גיימס בסליום עם אלי. אוקיי, יאללה. איפה הבית מאחוריי? כן, כן. קח צ'סט. לקחתי סורד. אחלה. אחלה. אוקיי. לא, אוקיי, מאחוריי מישהו מקיף לי, אל תדאג. איפה? אוקיי. יש לך סטון אל סורד. תדאג. אני לא מוריד את זה. זוז. תתקוף לי. עכשיו בוא אתה תעזור לי. מה, הפלתי אותו? לא. אוקיי, עזוב אותו. כנס לבית. אתה יכול לקרוא אותנו. אני רק צריך לפחות הפרק הזה 4 דקות. אני לא רוצה שיפסלו אותנו כמו בפעם הקודמת. כבר 9 ילדים שלי. או, אוקיי, סטון סורד. צריך. לא. יש לך נעליים בשבילי? נעליים? לא. גם לי אין. איפה אתה? אין אתה. טוב, יש לך אולי... לא, אין לך. טוב. יאללה. לא. יאללה בוא. קפצתי למטה. כן. יש לי גולדסור מקושפת. יש נעלה איירון. יש. בוא. מה? איפה אתה? שנייה. אני אבדוק. אולי יש משהו טוב. נרמה אחד, אני עוד מעט... אין, עלי אין. יופי, נייס. יש פה צ'סטים באזור. אוקיי, אז... בוא, יש לי מלא. רגע, יש פה צ'סט. לא לקחת אותה. לקחתי אותה. אוקיי, אנחנו רק 4, בוא כבר. טוב, איפה אתה? שנמצא אולי אינצ'נטמנט. אני רמה 1, אני רוצה לקשף. אוקיי, יאללה. מורידים אותם. טוב, יש כאלה עם הטוקסי, אני לא רוצה שהרגו אותנו. יש שם בסירות. הנה הוא! מי? זורק סנובל. מה? כמה סנובל שיש אולי תלך לשם? אולי תלך מהצד הזה? תלך אליו כאילו, ואני אבוא לו מאחורה. יאללה. מקשף. נהרוג אותו, מה נקשף? הוא מקשף. גם. הנה. גו, פאור רנג'רס. סתם. בוא לפה. מה אתה מנקי? מה? רציני? פיץ'. אוקיי, נייס. תפסתי. תפסתי רק גוד... תופנו גולם! מה? אל תשים. לא שם. זה הרוג אותי. יש לך אולי מכנסיים בשבילי? נשים את זה בדסמט. תביא מכנסיים בשבילי. אין לי. באמת. טוב, אני רמה 2 הולך לחשב. טוב. חשב לי גם, יש לך ספונסור, לא? לא, סתם, כן. יאללה, חשב לי 2 ספונסור. רגע, אני עשיתי לעצמי. תביא את שלך. כוח, נו. תשמור עליי. סתם, איך תשמור עליי? הנה, אני רואה אותו, אל תדאג. יאללה, קח. הנה הוא. יצא לך שרפנס. כן. הנה הוא. אתה רואה אותו? איפה הוא? תביא מכנסיים, אין לך? לא, אל תדאג. אוקיי. אני אולי... לא, אני צד. יאללה. שים את הסנואו גולם. בוא נראה. לא, כדי שלא יהרוג אותו עכשיו. Good luck and have fun. Fuck you. there. לא. אני לא יודע איפה אתה. פאק. לא. באמת. הרגת אותי. טוב חבר'ה, אז פה נסיים את הפרק הראשון של Survival Games. ועוד משהו, תודה לתום דה PC Gamer על האוטרו שהוא עשה לי. אז בינתיים, יאללה, ביי.